עומרי סבג? עומרי סבג, בוא, עומרי סבג. מה, תכן את השיער הזה פה, יאללה. אה, דלתות נעולות, כן. אז תפסח אותן. מה זה זה? תורי סבג. וואלו, מה? תקשיב, אנחנו נעשה את זה ככה. כל אחד הולך לצד שלו, אוקיי? בסדר, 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 סליחה. זה לא ייגמר טוב, שמעתם? אוקיי, סליחה. קדימה, אתה, כנס לריב. פיטר דינג אתה, אתה יותר טוב ממני. קדימה, שאחד מכם ינהל, קדימה. יופי, כנס גם אתה. עכשיו, אם אתם נועלים את הדלתות... אני מקדח כל המסיעה, אתה עכשיו הולך? מה אתה? רגע, עצור, יש לי דיל. אתם כרגע כבר אתם בגנג או משהו? או שאתם מחפשים להיכנס? לא, אני לא אומר לך. אני לא מספר לך. אתם רוצים להיכנס? אני לא אומר לך כלום, אתה ממשיך לנסוע לפי מה שאמרתי לך. מי זה? מי זה? גבר, מה אתה צריך? גדול, מה צריך? מי אתה? הגיבור שלנו. אוי, נראה לי בדיוק רגע עוד כדור אחד. פיסטולים, כולה, אתה פיסטולים. תקנה, קפיגה.